ברוכים הבאים! זאת הדרך לאקדמיה. פה יש לנו קייבורגר, פה יש לנו מגרש חנייה גדול, פה אנחנו חונים, תדעו לחנות כמו שצריך. בפינה שם יש אופניים, ממש בפינה כאן יש את המרכולית, פה יש לנו דשא גדול בכניסה. בואו ביחד איתי, כאן יש מועדון נחמד של זיו וקרין. פה אנחנו נכנסים אל הגלריה, מימין יש את הדואר, פה הדואר של הקיבוץ, וכאן האקדמיה, אפשר להיכנס. זאת הכניסה, פה אנחנו יושבים ואוכלים, יש לנו מטבחון, יש לנו חדר הסבה מאוד גדול, שירותים לגברים, שירותים לנשים, כל השטח הזה, מוסדור, זאת הגלריה, מימין סטודיו, ובהמשך עוד סטודיו ועוד משרד ומחסן. זה המקום, אני מקווה שתיהנו ממנו. תפיקו תועלת ושיהיה כיף, שנה טובה.